אפשר לבוא. לעבוד השם בלי מלכות השם, בלי להבין שהשם מלך עליי. זה איפה נקבע, איפה תדע שהשם מלך? לפי הדיבור. יש 5 מוצאות הפה, 5. אז על פי הדיבור. איך אתם נשאר השם מלך? אני מסביר לכם, השם מלך! אתה רואה מישהו מתפלל, השם מלך, אני לא מלמד תורה, השם הוא מלך. על פי הדיבור אתה מלך את השם. לפי הדיבור, יודעים לאדם כמה הוא מאמין, כמה הוא מלך את השם עליו. אתה מפחד עכשיו של מלחמה. אתה מפחד לא יודע מה, מבעל הבית שלו, שהיא לא יפטר. אתה מפחד מהאישה בבית. אני יודע מה, אדם מפחד איך הילדים... פחדים לא חסר. רוב ביום, רוב הקהל, רוב הציבור בישראל לוקח כדורים לחרדות. אתם לא חססים. מה צריך לעשות עם פחד? אתה מפחד למות, אתה מפחד לקבל מחלה, לא הולכים. כל אחד, משהו מפחד. אתה קשה לך להיות ירא שמיים, אין שום בעיה. תפחד מסרטן, אלוהים ישמור שמרחם. אתה מפחד? עכשיו תהיה ירא שמיים בדקה, מה הבעיה? תראה פתאום בן אדם לוקח תהילים, מתפלל לשם, תציל אותי, תרחם. למה? כי עכשיו ככה נראה מהשם, כי אתה מפחד עם משהו. מה השם עשה? אתה לא מפחד ממני בקלות. אני אביא לך יראות פה בעולם הזה, אתה תפחד. תפחד, כל אתה מפחד עם משהו, מה? אתה מפחד למות. מה? טבעי, נכון? רגע, מה זה למות? שטויות, למות, אחיות, מה זה שטויות הזאת? ממה אני מפחד? הבנתי, צריך לפחד ממנו. ובאביין למעלה לשורשה לקבלת הבורא ברוך הוא נתבטאו ברמת שעיקר הקבלה לא יתקים לעוררה. האהבה שלך לתענוג לאיזה תאווה. היראה שלך ממשהו לא בא סתם אלא לעורר אותך לאהבתו ויראתו. עכשיו יש איזה מדענים בונים איזה משהו. תשמע, לא סתם אלו נתן להם שכל. בנו במצלמה, טוב מצלמה, מה זה הדבר הזה? כך 100 שנה, 50, אתה יודע דבר כזה? מצלם אותך, מקליט, הכל עושה. הכל עושה. מדהים פשוט. עכשיו, למה החוכמה והבינה הזו ניתנה לאנשים? למצלמה, לצלם, הולכים לצלם, מה מצלמים? מצלמים כל מיני מקומות, ספורטאים, עניינים. זה תכלית? זה נברא בשביל זה? זה עכשיו זה התכלית שלנו. זה עכשיו נברא, כל השכל שלהם לצלם אותנו. עם שיעור, זה הכל. כן הוא כוונת הבורא ברוך הוא בעולמו. במה שהוא בור מידות אלוהים מה השם עשה, אמר פעמיים כמונו לא נבין אותו. זה פשוט. אני צריך לעשות לנו צרות גשמיות. אתה הולך, עליתי על מסמר, אוי. מה זה הדבר הזה? השם אומר, תראה, אני לא יכול לדבר איתך כמו שדיברתי עם משה. אני יכול לדבר איתך מסמרית. כן. או פאנצ'ר, או קרה ככה, או בעיה כזה, או פתאום ככה, פתאום תאורות צרות. השם שוחח איתך. הלו, בוקר טוב. ואתה נתקע רק בצרות. פותר את הצרות ולא פותר את הצרה האמיתית. ששכחת לאחד את שמו ישבורך עליך. זה צרה. כן הוא כוונת הבורא ברוך הוא בעולמו. במה שהוא בור מידות אלוהים מה השם עשה, אמר פעמיים כמונו לא נבין אותו. זה פשוט. צריך לעשות לנו צרות גשמיות. אתה הולך, עליתי על מסמר, אוי, מה זה הדבר הזה? השם אומר, תראה, אני לא יכול לדבר איתך כמו שדיברתי עם משה. אני יכול לדבר איתך מסמרית. כן. הלו, בוקר טוב.
בכל הדברים השפלים החומריים תבוא דווקא לידי תשובה. כמה שאדם נופל ורחוק מהשם צריך להבין כמה טונות של אהבה יש לו לדברים אסורים ויראות מדברים אסורים. תבין ככה, ודרך זה אתה יכול להפוך הכל ולהיות תשובה אדיר. אתה מספר לשם עובר עליך, אין יותר מלכות מזה, אין יותר מלך מזה, אין בעולם. מספר לשם תראה איך אני מה אני מתאבל, איזה שטויות, איזה כבוד, איזה בלוף, עולם של בלופים, זה סביבות ייחוד גמור. אי אפשר לבוא את השם בלי מלכות השם, לא להרגיש השם מלך. זה איפה נקבע, איפה תדע שהשם מלך? לפי הדיבור, יש 5 מוצאות הפה, 5. אז על פי 5, על פי הדיבור, איך אתם שם בשם מלך? אני מסביר לכם, השם מלך! אתה מספר לשם עובר עליך, אין יותר מלכות מזה, אין יותר מלך מזה, אין בעולם. מספר לשם תראה איך מה אני מתאבל, איזה שטויות, איזה כבוד, איזה בלוף, עולם של בלופים, זה שלמות ייחוד גמור. אי אפשר לעורר בנו אהבה ויראה לשם אם לא יעורר בנו אהבה לשטויות ויראות מידות חיצוניות ויראות נפולות, אז לא נתעורר לכלום. לא יוצא לכלום. תשמעי, אז איך אתה רוצה שהשם יגיע שאתה תאהב אותו? אז הוא מורג בך אהבה לשטויות, אוהב שוקולד. פיצוצים תביא לי. תחשוב, אתה בן אדם נברא, נשמה, מתלהב משוקולד, אתה אומר, תשמע, תביא לי את ההוא. אתה יודע, עם מילוי הקרב, מתלהב, שמח. אבל לא שאתה סתם השם נתך אהבה לשטויות כאלה? למה? אני אוהב את השוקולד, השוקולד זה לא יותר. אני אוהב את השוקולד הזה, ושכחתי בביס מההתלהבות שיש מישהו שתראו את החשק הזה לזה. אני מסביר לכם, השם מלך! אז אתה לא, תגיד השם, תראה איפה מה עובר עליי? כל לאהוב אותך, נראה ממך בימין. תראה מה אני עושה צחוק מעצמי. תאווה, אווירה, נפולה. תראה, אני מפחד ממשהו, אני מפחד למות. הלוואי הייתי מפחד ממך כמו שאני מפחד מהמוות. כאילו המוות יותר חזק מאלוהים. עשינו את המוות יותר חזק מבורא עולם, תבינו מה שקרה. צריך לעשות תשובה שלמה. זה יעזור לנו, בסייעתא דשמיא, חזק כולנו ביראת שמיים באמת. לעשות תשובה ולהעלות את כל העבוד ועוד. נשתדל.